חי וראי הצדיקים, עם ישראל, כולם קדושים וטהורים. השם ישמח אותם דורי דורות, אמן. חי וראי אהובים, הערב, אם ירצה השם. זה יום הזיכרון, יום שהוכרז יום הזיכרון, לכבודם של אותם חיילים קדושים וטהורים, אותם שוטרים יקרים, קדושים וטהורים, שנפלו על משמרתם, משמרת הקודש, להגן על עם ישראל. לא נפלו, הם הקריבו. הקריבו את עצמם, רבותיי הצדיקים האהובים. קורבן ציבור, ועלו בסערה השמיימה, בתוך הגנתם על כל עם ישראל כולם, ואותם נפגעי פעולות האיבה. אתם יודעים, רבותיי הצדיקים האהובים, שעל כל אותם יהודים יקרים כתוב, בגמרא הקדושה, ושמעתי שהיו אומרים, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. רבותיי הצדיקים האהובים, אף אחד לא יכול לעמוד במחיצתן של אותם הרוגי מלכות. המעלה שלהם בשמיים גדולה מאוד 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 מאוד. איפה התנאים הגדולים הקדושים? עוד יותר מזה. רבותיי הצדיקים צריכים להוקיר אותם. אצלנו יום הזיכרון זה לא יום אחד בשנה. זה כל השנה. כל יום ויום אנחנו זוכרים. את אותם החיילים הצדיקים, הקדושים והטהורים, שמסרו נפשם על קידוש שם השם. אשריהם ואשרי חלקם הקדוש ברוך הוא, ינקום דמם הטהור, ויחיש השם תחייתם, וינחם את בני משפחותיהם היקרים, ואת כל עם ישראל האהובים על הצער הגדול הזה שחוו, ויתן השם לכל עם ישראל רק שמחה וששון ונחת. רבותיי הצדיקים, השתי דקות של הצפירה שעושים, עומדים לזכרם, לכבודם, לכבוד משמותיהם הקדושות. זה מצווה שכל אחד ואחד יכבד את הדקות הללו של הדומייה. ואלו דקות רבותיי שמצווה גדולה. לבקש כל אחד בשקט כשהוא עומד, לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא על משיח צדקנו. ובזה יחיש השם תחייתם. למה רבותיי הצדיקים האהובים אמרו חז"ל הקדושים גדולי העולם בשנים האלה, קדושי עליון שכבר בשמיים, שבשתי דקות האלו יש עת רצון גדולה ביותר. למה? זה שתי דקות רבותיי שבכל הארץ אין אפילו לשון הרע אחד, אין אפילו איזה דיבור אסור אחד, אין אפילו כללה אחת, זה משהו מעצבי לא רק את הכללה, אפילו כללה אחת, שתי דקות של עת רצון. לכן זה זמן לבקש רחמים על עם ישראל כולם, על הגאולה הקרובה, בחן, בחסד, ברחמים. והקדוש ברוך הוא כמה שמח בעם ישראל, רבותיי הצדיקים, ברמה כזו שאי אפשר לתאר. אתם יודעים מה, הרב יורם סיפר לנו על הגאון החסיד רבי שלמה זלמן אוירבך, שבערב יום הכיפורים בבוקר, היו אנשים הולכים לבית העלמין, לקברות צדיקים, לבקש רחמים שם, והוא היה הולך לחלקה הצבאית, בהר הרצל. עכשיו, אתה יודע מה, אתה הולך לקברות צדיקים מפורסמים? אז הוא אמר להם, אלה צדיקים גדולים ביותר, כי עליהם נאמר, ושמעתי שהיו אומרים, הרוגי המלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. הזכות שלהם גדולה וקדושה, אשריהם ואשרי חלקם, נפשם בטוב ותלים. זו האמירה שהארץ, משפחתם תירש הארץ, ויחד נזכה לראות בתחייתם בעזרת השם. ומכאן אנחנו רוצים לחזק מכל הלב את ידיו של ראש הממשלה היקר, נתניהו, בנימין נתניהו, שבאמת עושה חי, ועומד ברוך השם בנחישות, מול כל האויבים של עם ישראל, מול האויבים שנראים אויבים, ומן האויבים שנראים אוהבים, עומד נגד כולם בנחישות, בביטחון כרצון השם יתברך, מסביר להם אנחנו ברוך השם, סומכים על הקדוש ברוך הוא, איך אמר להם, נתניהו, אם צריך להילחם, נילחם גם בציפורניים. אנחנו ברוך השם, רבותיי הצדיקים, עם ישראל, מוגנים ושמורים, וכל אחד מבין, רבותיי הצדיקים, מעצמו, שאם בארצות הברית היו מחבלים והיו לשם, והיו הורגים בהם 1,200 אנשים, ולוקחים עוד 200 אזרחים, שמים אותם בתוך מנהרות עמוקות, ארצות הברית היו משמידים את כל האזור, שההורים של המחבלים נולדו שם אפילו. אז הם לא יכולים, רבותיי הצדיקים, להציק לנו, שבאים להכות ברפיח או דברים כאלה. קדוש ברוך הוא, הוא ישמיד את כל עזה הרשעה, ויש שם אפילו אחד רבותיי. הצבא שלנו אנשים עדינים, אנשים מאופקים, אבל השם יתברך,
או את הצער שהם עושים לבנים של השם, ימחק אותם לגמרי בעזרת השם. ואת לבנון הרשעים, ואת איראן הרשעים, וישלח לנו השם משיח צדקנו בעזרת השם, בחן וחסד וברחמים, אמן כן יהי רצון.